אוקיי, okay. um, ברוכים, okay. ברוכים הבאים לכולם, uh, אני שמח uh, היום, וההפך אני מאוד מתרגש כי um, אחרי שיצרתי את הקלפים, uh, um, מה שנקרא um, בואו נדבר על uh, מיניות, um, החלטתי על חשיבות של גם הקהילה הלהט"בית ולכן um, הוספתי לא מעט קלפים לסט חדש. Um, אני עכשיו רוצה גם רק שנייה להתחיל לצאת לדרך, um, שנייה, אוקיי, okay. mm -hmm. רואים את זה כרגע? Okay. כולם יכולים לראות את הסטי, mm -hmm. את הסטי את חפיסות שם? אוקיי, okay. um, בגדול הסט הראשון בואו נדבר על המיניות היה מאוד מוצלח, um, מה שקרה שם שהרבה הרבה אנשי טיפול גם, גם בחוץ לארץ נהנו מכל ה... ה, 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 ה דבר מאוד ויזואלי שאפשר לדבר ולפתוח נושא כל כך uh, חשוב שהרבה uh, אנשים לא, לא כל כך רוצים לדבר עליהם. בנוסף, uh, הערב החלטתי um, להסביר לכם uh, על הקלפים שיצרתי לקהילה הלטבים, אוקיי? Okay? אז אם אנחנו מתחילים, אנחנו מדברים על uh, עד חמישים קלפים, uh, בגדול יש עוד שישה, um, כולל שישה קלפים עם שאלות. מי שראה את הסט הקודם יודע שבעיקרון זה אותו שאלות, אבל זה גם קשור לקהילה. אז הקלף הראשון אנחנו מדברים על איזושהי חוויה שקודם כל זה פירוש של כל אחד, זה לא מה שאני יצרתי, מה שהבן אדם יכול לראות, את זה מטופל, מישהו, מישהו בא להם לראות את זה, זה בעצם סוג של יציאה מהארון, הדגל גאווה, בלבול, הזהות המיני, הכל מתחיל מהגיבוש הזהות המיני. אוקיי? Okay. הקלף הזה יכול לדבר המון המון, הרבה דברים יכולים לצאת מהקלף הראשון ואז אנחנו מדברים על הקלף של שתי גבורים ביחד, המגע, אינטימיות, הקלפים האלה גם מדברים על הנושא גם של מגע ואינטימיות וכמה זה חשוב להיות במערכת יחסים הומוסקשואליים ואז אנחנו מדברים על שתי נשים גם עכשיו בעיקרון קיבלתי הראה שהקלפים מאוד יפים וזה ברור לי והכל ולא מייצג את העניין של אולי באמת משקל יתף וכדומה אתם תראו תכף איך נתייחס לזה אבל בגדול הקלפים אלה אמורים לתת בזה טריגרים אוקיי? והקלפים יכול לבצע מצב של אינטימיות מגע ולדבר על כל מה שהם רוצים במערכת ההתייחסים שלהם ההפך גם יכול להיות שיכול להיות מקום לקפוץ למים <אנ> ולהגיד אוקיי מים במקרה כזה מסמן מיניות, מה אני רוצה לעשות, האם אני רוצה לקבוץ למים, אם אני רוצה להיות זהיר, קלף מדהים כאלה ואפשר גם לראות איך אפשר אמ�, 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 לדבר על הקלף הזה, אבל זה פותר לכל מיני כיו כיוונים. אמ�, קלף הבא זה בעצם, זה מייצר כל התחומים בקהילה שלנו, שזה מדובר בכל, כל, אמ�, כל, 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 כל תחום נכנס היום, אם זה מדובר ב... אמ�, הומוסקשואלים או אם מדובר בביסקשואלית, אם מדובר בכל מיני קבוצות אחרות, הכל נכנס בקלף הזה כדי שלא כולם יכולים להגיש שזה לא כולל הסט הזה. ו... הקלף הזה גם יכול להעיר הומופוביה, התנגדות, אתה לבד, זה הרבה הרבה תמונות שם, מחשבות שיכולים להעלות, שרואים את התמונה הזאת, האם אני לבד, מה קורה איתי, מה עובר עליי, שאני יצאתי מהארון, אני לא, כאילו לא כמו כולם. ובגדול, אנחנו גם רואים איזושהי תמונה גם של יציאה מהארון, שבעצם זה אולי תגובות של הורים, איך הם קיבלו את זה, איך הם אומרים, לפעמים זה נורא קשה, והבן אדם נשאר לבד ביציאה מהארון שלו, גם האישה כמובן, זה, זה באיזשהו מקום נורא נורא קשה להיות במקום הזה שאין קבלה. עכשיו, כמובן, אם אתה בקבלה עצמי, זה הכי חשוב, והקלפים מיועדים להגיע למקום הזה של קבלה עצמי. אבל פה אתם רואים כאילו את, את התגובות, וזה גם יכול להיות שאנחנו מדברים על היסטוריה יציאה מהארון, אז זה גם יכול להעיר משהו שמה. כל מה שיוצא מהתמונה זה לא מה שאני אומר, זה מה שהם רואים, או אתם רואים, אוקיי? Okay? Uh, כמובן זה טרנסג'נדרית, או פרוסט-טרסינג, גם פה, אוקיי? Okay? אחלה תמונות שבעצם מייצג גם גם הקהילה עצמה ואיך להתחבר אליהן. אנחנו מדברים על הגיבוש הזהות המיני או הבלבול הזהות המיני, הבחירה, האם אני הולך בכיוון שבנים בנות, איפה אני עומד בסיפור הזה, הבלבול גם היציאה גם מהאלון, או להסתיר את זה על הזהות המיני שלי גם, הקלף יכול לפתוח המון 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 שאלות, תגובות, וזה טויגרים. חברים, אתם צריכים להבין שכל קלף שאתם מוצאים, זה יכול להיות משהו טוויגר ש, ש... תכף אני אסביר בסוף החלק הערב איך אנחנו עובדים איתם, אבל בגדול אני רציתי להראות לכם איך זה עובד הקלפים. פה זה עניין של סודות, זה גם יכול להיות, להיות סודי לגבי המיניות שלי, אני שותק למרות שאני חי בארון או שאני חי בעולם שאני בחרתי, אבל אני לא רוצה שהם ידעו סודות בתוך מערכת יחסים, הרבה יכול להיות ככה. זה מה שנקרא כימוסקס, שבגדול הרבה מסיבות גייז, שומעים אותי? מבקש לשים על מיוט בבקשה. בגדול אנחנו מדברים על תמונה שמייצגת כל השחרור של הקהילה ועל מסיבות גייז, מסיבות כימוסקס, גראס, סקס ללא הגנה, סקס ללא הגנה, יש את... פרופוס שם, יש גם את התרופות שם, יכול להיות פריפ, יכול להיות ויאגרש, כי מדובר באין זיקפה. זאת אומרת, התמונה הזאת מאוד מייצגת את, את העניין הזה. <ס egy> פה אנחנו מדברים על, על, זה נראה כמו מסכה, אבל בגדול מה שאנחנו רואים זה אתרי העיקרות, שזה הם, רוב הקהילה יודעים שזה הדרך היחיד שאפשר להתחבר עליהם, ומה שקורה שם ש... שהתאונר uh, מנסה להגיד, אוקיי, okay, אז איך התחברתי לזה? איך אני, אם, אם היה גוסטינג, אם אני מרגיש לא טוב עם זה, איך הצלחתי להכיר, או זה רק לעניין סקס שם, בכל האתרי סקס, אתרי עיקריות כאלה, כמו uh, גריינדר ושל הלסביות. גם uh, פה, כל הקלף הזה מיועד לדבר על הנושא הזה. Uh, טוב, פה זה קלף מאוד חשוב, שבעצם הדימוי גוף של אדם בקהילה עצמו, אני לא כמו כולם, כל, כל התפיסה הזאת שאני חייב להיות חזק, אני חייב להראות טוב, אני חייב לגשת ליחיד הכושר, וזה נורא נורא מדבר על הביטחון עצמי בתוך הקהילה ואיך אני מרגיש, ואם אני בכלל נמצא בעין זו בגלל שאני נראה ככה. כל, כל הקלף הזה יכול להעיר הרבה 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 מחשבות ורגשות. פה אנחנו מדברים על זקנה. שבאיזשהו מקום uh, um, um, להיות גאה בעולם הזקנה זה לא פשוט וגם יש הרבה שיפוטיות שם. מאוד חשוב שתבינו שבגדול uh, הקלף הזה מיועד ליישג uh, התפיסה, אוקיי? Okay? יכול להיות גם שאלה שיש כאלה שנמשכים למבוגרים יותר וכדומה אבל בגדול מה שמראה פה זה בעצם העולם הזקנה ואיך זה בא לידי בתוך הקהילה ואז אנחנו מדברים על גם עוד סקטור שזה הדובים, הברז, barez שבזה הדגל שלהם והברז הזה בעצם מדובר, הם כאילו, אני, אני טוב ב ב ב בדימוי גוף שלי, אני גדול יותר וכך אני אוהב להיות ויש כל סקטור מאוד גדול, כמובן כפי שאתם יודעים, אבל חשוב לדבר על הנושא הזה, אם אני נמשך לבייז או לא, זה גם קלף שיכול לדבר על זה, על המשיכות, מה, מה מושך אותי וכדומה, הדובים. ופה אנחנו מדברים על, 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 על הסטיגמה וגם הקושי והחוסר ביטחון עצמי על המשקל יתר בתוך הבן אדם, בתוך הקהילה וכל מיליון ואחד סיפורים על איך בן אדם עם דימוי גוף נמוך יכול להגיד על כמה זה השפיע עליו וכמה זה הוא לפעמים מושפע מאנשי הקהילה וזה קלף מאוד מאוד טוב שבעצם פותח את כל העניינים האלה פה אנחנו מדברים על, על בחורה שמרגישה לא ואת זה יכול להיות גם באיזה דמות גבר גם שמרגיש בעצם לבד בעולם המיניות שם בתוך הקהילה ולא מצליחים להגיע למקום של זוגיות בתוך העולם של הלסביות אבל שוב זה לא מה שאנחנו רואים זה מה שהמטופל או מטופל או מישהו שרואה את הקלף רוצה לקרוא את זה רואים בתוך התמונה הזאת פה אנחנו בעיקרון מנסים לדבר על הנושא של יחסים פתוחים פה ואיך זה בא לידי ביטוי בתוך הקהילה איך, אם זוג מגיע, איך הם מרגישים על הנושא הזה, איך זה בא לידי ביטוי. זה גם מאוד מאוד משהו שתופס בתוך הקהילה הגאה, וגם אנחנו יודעים כמה זה משפיע. שלישייה גם, אוקיי? זה כאילו בתוך הקהילה, וכמה זה גם יכול לחזק את המערכת עצמי או לא, כאילו בגדול כל הנושא של שליש, זה בולט גם שמה. והנושא של בגידה שמאוד תופש שם, אז אנחנו מדברים על איזושהי בגידה בתוך המערכת יחסים של שתי נשים, ופה אנחנו מדברים גם על בגידה של גברים, שזה מאוד נפוץ, ואיך מתמודדים עם זה, מדברים על זה, או שלא מדברים על זה, מנסים לנסות לה, כאילו להתגבר על המצב של בגידות. התפלפים מיועדים לסייע ולראות איך אפשר להתגבר על מצבים כאלה, במיוחד הנושא של בגידה, שזה מאוד נפוץ. טוב, פה זו שאלה אה, שאנחנו, אה, אה, יכול להיות אה, אה, פולומריה, יכול להיות משהו אחר, אה, אבל כאילו או בחירה שאני בוחר אה, את הנטייה שלי יחד עם, אה, אה, יחד עם הבן או בת זוג שלי. אה, פה זה אה, קלף שיש פה הרבה הרבה מחשבות, אוקיי? אבל החלט, החלטתי להכניס אותו כי, כי יש פה גם זוגות ש, שמרגישים ככה בדיוק מה שהתמונה מתאר, אוקיי? סליחה, זה עבר לשני. עכשיו, הצו הזה מאוד מאוד חשוב, שבעצם לידת ילדים בזוגות גאים, כי מה שקורה שם, את הצד, השני, הצד הראשון, שזה האם הביולוגי או ההורה הביולוגי, והבת זוג השנייה, שלא. אנחנו מגלים המון המון חילוקי דעת, ויכוחים סביב העניין הזה, וגם לגבי הזכויות. Uh, זה קלף מאוד מאוד יכול לדבר על, על מה קורה בתוך הקהילה ואיך אפשר להתגבר על זה כי זה בעצם יוצא לא מעט בעיות עם הנושא הזה וגם בנושא של זכויות. Uh, כנ"ל לגבי תקשורת מינית, זה יכול לגרום לאיזשהו עניין של תקשורת מינית אז פה אנחנו מדברים על, על, על התקשורת שגם גב על גב, איך אפשר להתגבר על זה, ברור שהם uh, זוגות היו שם, אבל הקלפים מראים אישה ואישה, ולא הם, הם, זוג קונבנציואלי של גבר ואישה. כן, okay, וזה טריגר שירגישו הכי נוח כשרואים תמונות בעולם שלה, שלהם. Mm -hmm. uh, גם פה זה לגבי הגבר וגם הבן הזוג השני שמרגיש ככה. Uh, אותו דבר עם תקשורת. אם לא מצליחים להתגבר על התקשורת, מה עושים במיקויים כאלה, תקשורת מיני, אם יש ירידה בחשק המינית, כל הנושא המיני גם יכול לעלות שם ואיך אפשר להתגבר על זה, כנ"ל לגבי הגברים, אוקיי? וכל הנושא שדיברנו עליהם, של השלישייה, של כל הנושא של בגידה, יכול להעלות את זה ופועלים לתקשורת מאוד מאוד לקוי בעניין התקשורת המיני, ולכן התמונה מראה אלף מילים פה, אוקיי? גם פה, כמובן. תקשורת uh, מה עושים. אוקיי, okay, זו תמונה מאוד חזקה, אפשר לפרט את זה אחרת, אפשר לפרט את זה איזושהי uh, um, um, חוויה מינית לא טובה, או פחד, או פחד להתגבר על זה, או תחושה שאני uh, לא יודע איך לתקשר עם הבת הזוג שלי. Uh, מאוד חשוב ששתיהן, um, זה, זה הכל, מה שיוצא. מהפה של הבן אדם שמול התמונה ואיך הם יכולים לפרש את זה. אני בטוח שלכם שרואים את התמונות האלה גם מפרשים את זה במשהו חזק יותר, אוקיי? אבל זה לא אנחנו, זה איך, איך הבן אדם מולך או מולך אה, יכול לפרט את זה. פה אנחנו מדברים על כאילו אולי כאבים ביחסי מין או משהו כזה, אבל כאילו לעצור את הגבולות ב, אה, ביחסי מין, אה, כמה אנחנו נוכל לכבד את זה או לא. עכשיו, Uh, היה לי חשוב גם, גם עם הסטה קודם של um, תמונות של אברמין של אישה וגבר, כי, כי לפעמים נורא קשה או שקל מאוד לדבר על זה, ואנחנו נראה גם אצל האישה כמה זה חשוב לדבר על זה ולפתוח את הנושא הזה. אצל גברים uh, יכולים להכניס מאוד מאוד בלחץ גם בעניין של האברמין והגודל שלו. ואז אנחנו רואים כמה זה מפריע לו, האם זה עומד לו, אם יש לו זקפה, לא זקפה, כמה זה יכול, אם יש לו חרדת פיצוי וכדומה. אם אני אקטיבי, לא אקטיבי, מה יקרה, אם אני לא, אם, אם יש שפיכה מהירה, כל הדברים האלה של הגבר יוצא בתמונות האלה. אבל יחד עם זאת, אנחנו מדברים גם ש, שהוא מפחד כאילו עם, עם, עם הזין ואיך הוא יכול עם, עם, באיזשהו מקום עם, להגיש נוח עם הבן זוג שלו. וכמובן זו התמונה מאוד חזק על, על כמה זה משפיע עליו, הגודל של אב המין, אוקיי? Okay? עוד פעם, ever man, שזה גדול בזקפה ולא בזקפה, כמה זה משפיע. כל התמונות האלה מאוד מאוד יכולים לערער אצל הבן אדם סוג של, של שיח על איך הוא מרגיש, כי לפעמים לא מרגישים נוח עם זה. ואז אנחנו מגיעים גם לסיפור אחר של אמניות, הדגל הזה גם מייצג אמניות, אבל לא בהכרח. לא כל אחד יודע מה הדגל הספציפי הזה. אבל בעיקרון, אני, כל הסקטוס נוסף זה המיניות, שזה עלה של לא בא, אבל יש פה עניין של uh, הבחירה, של האם uh, אני ארצה או לא ארצה, אני רוצה באופן רומנטי להיות עם בת זוג שלי או עם הבן הזוג שלי, אבל uh, אני בוכה ב, בצד הזה, כנ"ל לגבי הגבר. עכשיו, הכי חשוב, uh, שיש פה קלף שמה שהוא קלף ריק, אוקיי? אחרי שראיתם את, רוב, uh, את כל התמונות האמת, מה שחשוב שתבינו, שהקלף הרקע הזה מיועד שחלקים חסרים בתמונות, אוקיי? אם אני מרגיש שאני רוצה לדבר על משהו אחר, למשל אולי BDSM, או אני רוצה לדבר על להיות שליטה, או הפנטזיות שלי יותר לעומק, אז מה קורה? אני מגדיר את זה, זה הג'וקר. אחד מהמטופלים אמר לי, זה הקלף הג'וקר, ואני האמצתי את זה. כי זה המקום שהוא ריק, כי אתה יכול להביא מה שאתה רוצה, כי לידי ביטחון, אם אין קלפים שאתם מתחברים אליו, אז זה הקלף שיכול כן לדבר ולהשלים לתמונות של, של הסיפור האישי של כל אחד או של בני הזוג או ביחד. וזה הסט של התמונות. עכשיו, אם אנחנו מתקדמים לשאלות, אותן שאלות היו בסט של, של בואו נדבר על מיניות, אבל זה כן קשור גם ל... לקהילה העלאת בתים, ואלה השאלות. מה אני יודע על המיניות שלי? מה אני לא יודע על המיניות שלי? מה מפריע לי להשתחרר מהמין? מה בן הזוג לא יודע על המיניות שלי? מה בת הזוג לא יודעת על המיניות שלי? מה המשמעות של מין עבורי, אוקיי? יש פה גם מה זה אינטימיות שלי. כאילו כל הנושא של מגע ואינטימיות זה גם חשוב. מה זה מג"ב ומה מגורר אותי, מה הפנטזיות המינית שלי, גם אם לא מצליחים לדבר דרך התמונות, יש פה גם שאלות שאפשר, שאלות הכוונה שאפשר גם להוביל אותן לפתוח ולדבר במידה שהם מרגישים נוח. הנה עוד אחד, השלים את המשפטים הבאים, האקט המינים המועדפים עליהם, או חוויות המינית שרציתי לנסות ולא העזתי, הייתי רוצה שנעשה יותר, אוקיי? נותן להם אופציות לפתוח את הנושא. גם אם זה זוג או בן אדם יחיד ש שהקלפים האלה יכולים לפתוח והם רוצים להשלים עם התמונה ולא חייב בסשן אחד לפתוח כל זה, כולל השאלות, אבל זה גם מאוד מאוד חשוב שתבינו את המשמעות של השאלות. חדירה, מה המילה מעורר בי, קנאה כמובן, בגידה זה הכי חשוב. כל הנושא הזה נותן גם אופציה להיפתח ולדבר על הנושא הזה. פה זה גם חשוב, אני חושב הכי חשוב מה הקו האדום שלי, מה בשום מקרה לא מקובל עליי מבחינת מינית, אוקיי? מה מקובל עליי מבחינת מינית, מה כן מקובל עליי, ופה זה גם חוויות מינית שהייתי רוצה להתנסות בהן, אוקיי? זה פותח המון המון שאלות. אלה חוויות השפיעו עליי במיניות שלך, מה היית רוצה לחוות עם בן הזוג יותר מהכל, זה גם שאלה טובה אם עובדים עם זוג, זוגות. Uh, ספר, ספרי על חוויה מינית טובה שעברת. כל השאלות האלה הן בסט הקודם, אבל זה מאוד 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 מאוד, מאוד עוזר, אוקיי? עכשיו, um, אלה הקלפים, אוקיי? ומאוד <שמע> מאוד היה חשוב לי uh, להראות לכם uh, את סגנון הקלפים, uh, לראות כמה זה חשוב של להביא את זה לקהילה, גם ללהט"בינג, והשלמה, מה שעשית השנייה, אוקיי? עכשיו, um, מאוד מאוד חשוב שתבינו ש, שהדרך שאפשר לעבוד איתם, מי שלא מכיר עבודה עם קלפים, יש כל מיני סגנונות לעבוד איתם. הדרך שאני בדרך כלל עובד איתם זה בעצם שתי דרכים. הדבר הראשון בעצם, אני מניח את הקלפים פה, הנה תראו, יש פה את הסט לקלף הקלפים, אוקיי? ואני מראה שככה נראה הקלפים, אגב, בקופסה הזאת, אוקיי? ואני מראה להם את הקלפים, אבל אוקיי, בפניכם יש תמונות של מיניות בקהילה שלנו, שלכם, זה לא משנה, אוקיי, ומה שחשוב שתבינו, שהקלפים יכולים להרחיב את הסיפור שלכם, כאילו אם אתם תרגישו הכי נוח. עכשיו, או שאתם יכולים לפתוח את כל הקלפים, ואז אני אומר, אוקיי, יש פה שלושה אופציות, אופציה ראשון, Uh, אתם מכניסים את הקלפים שלא מדברים מעליכם ואתם ידעו, אתם זורקים את זה לפח ריק, אוקיי? Okay? זה הפח. זורקים את זה לפח כי זה לא שייך לסיפור שלכם. הקלף שיכול להיות שאתם מתלבטים, יכול להיות מאוד מאוד uh, לדבר אליכם, אז אנחנו מכניסים את זה בצד, אוקיי? Okay? אבל לא מדברים על זה. אבל לא זורקים את זה לפח, כי כרגע שאנחנו זורקים את זה לפח, אז הסיפור שלנו נגמר. הסיפור שלנו נגמר, ומה זה אומר נגמר? זאת אומרת שזה לא קשור לסיפור שלכם, אוקיי? אבל ההתלבטות זה מאוד חשוב. גם אם הקלף הספציפי הזה לא דיבר עליכם, אבל אני לא הייתי בטוח שאתה רוצה לזרוק את זה, או, או את רוצה לזרוק את זה, מה קורה? משאירים את זה. והקלפים שאתם מדברים עליהם, שכן מדברים עליכם, לוקחים לא מעט קלפים מפה, מהסט הספציפי, אוקיי? ואז מה שעושה זה בעצם בונה סיפור אישי, אוקיי? או זוגי, אם זה, אם זה זוגות, אז אנחנו נצטרך לבדוק, לפעמים אני אעשה שתי סרטים, אבל אין שתי סרטים לדון מה הקלפים המשותפים של הזוגות, הזוג, ואיך אפשר לעבוד עליהם. והקלפים שמתלבטים, אנחנו מדברים על איך אפשר גם לבדוק למה, למה זה היה, ומה ההתלבטות שם, ולמה לא רצו לדבר זה. יכול להיות שזה היה נושא ש... אף פעם לא פתחו את זה מול בן הזוג או בת הזוג, ולכן זה היה נושא חשוב, וקצת לא רצו לפתוח את זה, אוקיי? Mm -hmm. אבל הסיפור של, של הקלפים שבח, שהם בחרו, מאוד יכול להביא אה, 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 ולעזור לנו כמטפלים אה, לפתוח את הנושא המני, לדבר על איפה הם נמצאים כרגע, מה הפנטזיות, איפה אני נמצא כרגע. עכשיו, מפה זה דרך אחת, אוקיי? אז, אז אני חוזר על זה. יש את, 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 את הקלף הריק, אוקיי? Okay, מה זה אומר? לא. יש פה את, את הקופסה הריקה. לזרוק מה שלא מדבר אליכם בתוך זה. תבחרו קלפים שמדברים אליכם לגמרי, שגם אוהבים את התמונה, הכל, זה מדבר אליכם, תשאירו שמה, אוקיי? Okay? ואלה שמתלבטים גם לשיר, לא לזרוק את זה, כי אחרי זה יהיה חלק מהסיפור הזה. זה דבר אחד. דבר שני, ואחר כך, אחרי שיש לנו סיפור, אנחנו, אנחנו מבקשים שהם נדבר על הקלפים, ולמה זה מדבר עליהם, ואיך זה בא לידי ביטוי בסיפור האישי שלהם וכדומה, אוקיי? דבר, אפשרות גם אנשים, הרבה אנשים שואלים, אפשר לשלוף קלף ולדבר על זה? בוודאי. יש כל כך הרבה קלפים שאפשר לשלוט, אפשר להגיד, אוקיי, בואו תשלפו שבעה קלפים. כמובן הם לא מדברים על לזרוק את זה בפח כמו שאני אומר ולבנות סיפור אישי איך אתם רואים את המיניות שלכם בתוך הסיפור הזה, אוקיי? איך אתם רואים את הזוגיות שלכם אם, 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 אם בא זוג עליכם, אוקיי? ואיך זה בא לידי, בא לידי ביטוי עם הקושי שלכם לתקשר מינית, אוקיי? מה קורה שם בעניין הזה? הרי אם אנחנו מטפלים מינים או בכלל מטפלים זוגים חשוב מאוד מאוד להגיע לנקודת הבעיה המיני שם ואיך זה בא לידי ביטוי עם, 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 עם הזוגות, אוקיי? ולכן היה לי חשוב מאוד מאוד, גם התמונות של שתי גברים ביחד, שתי נשים ביחד, כאילו ירגישו מאוד מאוד הכי נוח בעולם. יכול להיות שיחסל לא מעט תמונות, אבל זה מה שיש כרגע. <אח> אבל מאוד חשוב שיראו תמונות, זה לא התמונות רגילות, רגילות או סטנדרטיות של, של גבר ואישה וכדומה, זה תמונות של גבר וגבר, אישה ואישה, כאילו מרגישים נוח בכל הסיפור הזה, וזה יכול לעזור להם להיפתח, אוקיי? Okay? זאת הסט, אוקיי? זה מה שאני הבאתי, נולד בשמחה רבה עוד סט של קלפים טיפולים בקהילה של להט"בית, ובנוסף יש כמובן את הבון הבונדובל זוגיות, על האלמניות. ונשמח מאוד לשמוע משוב או מה שאתם מרגישים אם יש עוד שאלות. המטרה של הערב זה בעצם את החשיפה לראות את זה. מי שמעוניין לדעת מחירים יכולים לפנות עליי אחרי הסשן הזה, באופן אישי אין בעיה. מאוד מאוד חשוב שתבין, הסט הזה כן מיועד לעזור, ואין, אני לא יודע אם יש עוד סטים במקומות אחרות, אבל יש. זה יכול גם להשלים עם תמונות שמישהו עובד עם תוכפים, אבל זה עוזר מאוד בתקשורת. Um, זהו, אז um, תודה שהצטרפתם, אני אשמח מאוד אם יש עוד שאלות, מי שרוצה לשאול. Um, אם uh, יש שאלות או שמישהו um, שרוצה um, לשאול שאלה או איך זה היה מוזמנים, אם, uh, אם לא, אז אני רוצה להודות לכם. ואתם יכולים uh, כמובן uh, uh, כאילו לפנות עליי באופן אישי ולשאול עוד שאלות אבל היי, כן, רציתי לשאול שאלה? אוקיי, um, okay. um, אז תודה רבה לכולם אני מקווה מאוד מאוד, הקלפים יכולים גם להוסיף למי שעובד עם עוד קלפים או יודע לעבוד איתם לקהילה גם, זה מאוד חשוב. וזהו, תודה רבה, ואתם מוזמנים לפנות אליי. ערב טוב.